וואי, איך הם עושים את זה? הצלחתי לך! תקשיבו, לא נעים. עוד שנייה הגיעו לכאן 104 נינג'ות. צריך להיות בכושר, אני חייב להדליק את הפער. די. מה מפלס ההתרגשות לקראת ההשקה? וואו, מיליארד מפלסים. ביליתם המון המון שעות בצילומים, אפילו היית ערה בשעות שאת לא רגילה להיות ערה בהם בדרך כלל. ממש, פס מי בד טיים, ממש. אז איזה הרגלים מוזרים גילית על עודד או על קווין? עודד בשלב מסוים היה לו ריטואל, הוא היה מביא כזה שייק חלבון ושותה אותו באזור 2 בלילה. זה מה שגילית עליי? זה שאני משתין כל 10 דקות, לא? זה אני בגדול ידעתי. בסדר. לי יש הרגל שאני שמעתי שאליאנה, זה פשוט מזעזע בעיניי. זה כל 3 דקות צריך טאצ'אפ. די, קרני! היא כל כך יפה! היא מפה ובלי פה. שרה, טאצ'אפ, טאצ'אפ לאליאנה! טאצ'אפ לאליאנה! אין פה, היא לא באה איתי היום. איזה סודות יש לכם ככה מהצילומים? אני הייתי, היה אסור לנו לקחת איתנו שם דברים, אז אני הייתי לוקחת דבר אחד, מסרק קטן לפוני. קווין, תספר לנו איזה סודות מההפקה, ככה מהצילומים. סודות, אני הלכתי כל יום בנינג'ה 16 קילומטר. הייתי צריך ללכת עם כל מתמודד את המסלול. באמת? זה אומר שהלכתי 16 קילומטר בפרץ. בילית הרבה שעות יחד עם אליאנה ועם עודד על הסט, בשעות מטורפות גם. יש לך איזה הרגלים מוזרים שגילית עליהם? תשמעו, אני לא יודע אם מותר לי להגיד את זה, אבל עודד פז... מותר לך להגיד הכל, קדימה. עודד פז, לפני שהוא מנחיל הנחיה, יש לו איזה משהו מוזר שהוא עושה, הוא מצחצח שיניים. אוקיי, יפה, אבל אליאנה, מצאת איזה משהו חדש? אליאנה זאת אליאנה, אין משהו חדש. כשאתה מגיע לשם ואתה רואה את המסלול, זה לא כמו שזה נראה בטלוויזיה. זה הרבה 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 יותר רחוק אחד מהשני. בטלוויזיה אתה רואה את זה, אתה אומר, אני אכל. אתה יושב שם, אוכל משהו, אתה אומר, אני אכול. כשאתה רואה את זה במציאות, אתה אומר, אין סיכוי שאני אכול. היי, דני! היי, מה קורה? איזה יפה, את מה זה? תודה, תודה. אם היית עכשיו צריכה להתחרות בתחום אחר, לא בנינג'ה, איפה היית יכולה לנצח? נראה לי איזה משהו שקשור להיסטוריה. טריאטלון אני גם טוב בטריאטלון. או נינג'ה או טריאטלון. המאמן שלו מתקשר אליו כל הזמן, גל מתי אתה בא להתאמן, והוא ישן במקום. הבנתי, אז אתה בעצם יכול להתחרות בלישון. זה לא נכון, היא משקרת. אני מקווה שהייתי יכול לנצח בתחום החיקויים, מה שנקרא, לבוא לעשות הבלות, לעשות צחוקים, לחגות את קווין. מה קורה אח שלי? מה קורה קרישה? ריקוד הזומבה, אם היה זומבה ישראל, אני הייתי דופקת לכם פה מובים. לא, אנחנו חייבים לראות את המובים של הזומבה. יש שיר זומבאי שקוראים לו מובל הקוליטה. מובל הקוליטה, קוליטה, קוליטה, מובל הקוליטה. מובל הקוליטה, קוליטה, קוליטה, מובל הקוליטה. צד שני, מובל הקוליטה, קוליטה, קוליטה. זומבה, זומבה. איך מפלס ההתרגשות? חבל הזמן, לא ציפינו לראות דבר כזה. פרסקין אמר לי שהקהל הוא ילדים. אתה מרגיש את העוצמה הזאת של הנינג'ה. יצא לכם כבר לראות כמה כישרונות על המסלול? אני ראיתי את הפרק הראשון, ואני בשוק מהאתלטיות, מזה שלא הקטינו את הקיר. מדהימים. כן, ומה חשבת על המתמודדים שלנו? אני חשבתי לעצמי, האמת שראיתי אותם ואמרתי לעצמי, אלוהים ישמור, אני אפילו את הנינג'ה הילדים לא רוצה. איתה ילדה בת איזה 14, אמרתי, יאללה, עוד 3 שנים. טפו טפו, חמסה חמסה, אנחנו משדרים אותה בנינג'ה בוגרים. בקיצור, באתם לכאן כדי ללהק כישרונות לעונה שלכם. בדיוק. פשוט באנו לגנוב כישרונות, זה המצב. תן לי חיקוי של קווין, מפרשן את מה שקורה עם המתמודד על המסלול. זה הפרשנות בספרדית? פרשנות בספרדית, יאללה. Esta no puede ser más rico, son todas regresando a la Kevin. La Kevin Rubin, esta no puede ser más rico. ¡Esta es la ninja! ¡Esta es la ninja! ¡Son regresando a la ¡Mirioso! Oh, יש לנו גם את החיקוי וגם את המקור. ראית איך הוא עושה החיקוי שלך? הוא לא החיקוי, חברים, זה המקור. 1, 2, 3, 4 יועד עורך את זה? לא יודע. אז הוא ידע מה לעשות. טוב, אנחנו עכשיו, תדמדם סיטואציה, אנחנו נמצאים עכשיו במסלול הגמר של נינג'ה ילדים. אתה ככה מצליח לטפס את הקיר בשארית כוחותיך האחרונים. אליאנה בוכה, עודד צורח, כל הקהל מתפרץ על המסלול, קווין מתעלף, והנה, הנה, הנה הבאזר. איך אתה לוחץ על הבאזר? אני, נראה לי שאני אעשה איזה משהו מתוחכם כזה, אני אבוא ואני אעשה עם הרגל. בעדינות.
לא לשבור אותו. ככה, נחמד. שתי ידיים וקום. לוחץ עם היד, מניח על הכפתור, כמו שעושים רגיל. בתור הנינג'ה של ישראל, איזה טיפ יש לך לתת לנינג'ה שאתה איטיטיות של הילדים? תתמידו, זה מנצח הכל כל הזמן, התמדה מנצחת הכל. יצא לך כבר לראות חלק מהמתמודדים שלנו? האמת שקצת בקירות טיפוס שביקרתי בהם פה ושם, ונראה שהולך להיות עונה משוגעת. יש ילדים סופר חזקים, סופר מרשימים, אתלטים אילאיים, מה שנקרא, ואני רק מחכה לראות. לא כולם יודעים, אבל ליאנה מדברת מתוך שינה. לפעמים. אני יכול להגיד שהיו לילות שקטים, היה נחמד, ישנתי בשלווה, אבל התגעגעתי לה הרבה, זה באמת הייתה תקופה מאוד עמוסה, והיא הייתה חוזרת, לא היה לה קול, לא היה לה כלום, והיא גיבורה, תשמע, זה כל הכבוד לכולם פה, אגב, כל המנחים נתנו פה עבודה, יוצא דופן. עכשיו, אם היינו נותנים לך לעלות על המסלול, היית חושב שאתה היית מסיים אותו? כן, אני מתאמן כמו איזה סוס יאור, אחי. ואני חושב שהייתי יכול לעמוד בזה. שימו לב, היא הגיעה להשקה של הנינג'ה, אז היא אוכלת תפוח. מתאימה את עצמה להשקה. ספורטיבית, אני רואה כושר, אני באה כולי תזונה נכונה. כן, אבל איפה הזה? איפה המכנסון, הגופייה? נו, בשביל מה רזיתי אם לא להשוויץ? הבנתי, טוב, אז בעצם את רוצה גם להתחרות בנינג'ה? תקשיב, הנינג'ה זה חלום שלי, אבל יש לי פחד. מה? שאני לא אצליח והתאפס לי השריר באקוז. שירלי. ראינו שאתה עובד תפוחים, אז אמרנו נביא לך עוד כמה. תפוח מסוכר! אני שמה בתיק. אני באה להשקות בשביל הדברים בחינם. תראו מי נמצאת איתנו כאן, ספי. מה קורה? מה נשמע? בסדר. היא האישה הראשונה שסיימה את המסלול. ומה את אומרת? אנחנו גם כן הולכים לראות איזה נינג'ה ילדה שהולכת לסיים את המסלול? אני רוצה להאמין, ואני באמת מאמינה שכן. אני באמת מאמינה שזה יקרה, ועכשיו כל האנשים יבואו ויכבשו את הנינג'ה. בירו, מה שנקרא, מי המין החזק. אז אנחנו רגע לפני תחילת הפרק, אנחנו ממש בכניסה לאולם. כל הנינג'ות כאן מתרגשים בטירוף. ילדים, מה מפלס ההתרגשות מאחד עד עשר? יאללה, שיהיה בהצלחה! נינג'ה ישראל ילדים, ימי שני ורביעי בשעה 15:00, רק בערוץ הילדים, בסלקום TV ובפרטנר TV.